יש לנו לחם מיוחד, זה לחם בלקני. לחם בלקני. אני שם עליו גבינת עיזים, מוצרלה, זה סוג של מוצרלה חדשה כזאת, זה הומצא רק ב-1972 במדינות הבלקן, באזור פריז. שים פה קצת גם מלפפון אוזבקי עם הטעם הים תיכוני הזה שכולנו אוהבים. תסתכלו, תסתכלו את זה ככה יפה, כמו רעפים. את המנה הזאת אתה מגיש את זה לאורחים שלך במצב שחושבים שאתה שף. אולי קחו פה את הסכין הזאת של נרקוסטיל. זה החלק היותר מסובך. צריכים לחצות את זה. זה לחם מאוד עדין. כן, זה לחם מאוד עדין, עבודת יד, כמו שהזכרתי קודם. אפשר למצוא את זה בערך בכל שוק. במדינות הבלקן. כל הפסח הזה זה עבודה בעיניים. כולם אומרים לך תאכל קרקרים כל היום. אופס, הנה בבקשה, תסתכלו איזה יופי. סטרו, תראה? תסגרו את זה. כל הכבוד. זה וידאו? איזה יופי, איזה ישר זה יצא לך. מיץ תירס כזה. ישר, ישר, לא, לא מאמין. ישר, בון אפטית, הלקטית.